יעל, שער ניצחון במשחק פתיחה שלכם בחזרה לליגת העל, נראה לי שלא צריך יותר מזה. לא, זה בסך הכל משחק ראשון. אני אין מאושר ממני לקבוע שער ניצחון. זה לא קורה בלי הקבוצה. מגיע שאפו לכל הקבוצה, לכל השחקנים, למאמנים, לכל הצוות שהכינו אותנו הכי טוב שאפשר. ומפה מסתכלים על המשחק השני כבר. איך אבל נקרא למה שראינו ערב? הפתעה, סנסציה, מה? אני חושב שאנחנו קבוצה שלא נופלת מאף קבוצה בליגה, וראינו את זה גם שנה שעברה במסע שלנו בגביע ובליגה. כשאנחנו באים אגרסיביים ויודעים מה אנחנו רוצים מעצמנו, אנחנו קבוצה מאוד חזקה וקשה. בכנות, אחרי המחצית הראשונה שהייתה חד צדדית לטובת מכבי תל אביב, מה עבר לכם בראש השחקנים? האם באמת חשבתם שאתם תוכלו בסופו של דבר לצאת מכאן עם 3 נקודות? ומה באמת ניצח עבורכם את המשחק, חוץ משינוי המערך של גיא? קודם כל, לפני המשחק אנחנו באנו לפה בשביל לנצח. לא באנו לפה בשביל לא תיקו ולא הפסד, נטו בשביל לנצח. זה הסוד שהאמנו גם, שאנחנו יכולים לתת את הגול ולנצח את המשחק, ואני שמח שעשינו את זה. אתה יודע, מגדירים אותך במועדון, מנור סולומון הבא, אולי הערב הזה הוכחת שאתה בדרך לשם? קודם כל, זה מחמאה בשבילי לראות שחקן שיוצא מפה לאירופה לרמות הגבוהות, זה באמת מחמאה בשבילי. אני אשאר עם הרגליים על הקרקע, ממשיך לעבוד קשה ובצניעות, והשמיים הם הגבול. ובכל זאת, מה כל הדיבורים והרעשים שיש לי?